לפני שנראה טבלה מעניינת, נראה דברים מעניינים שדוקטור מרדכי קידר אומר על המדריך לשורד במזרח התיכון. דברים שאמר מזמן, אבל עוד אקטואלים להיום. אם כן, זה מה שאומר, זה לא הכיבוש, לא האבטלה ולא יויש הקיומי. הפיגוע שהתרחש בירושלים, כמו כל פעולות טרור איבה ומלחמה בתולדות המדינה, היא חוליה נוספת ברצף מלחמת הג'יהאד, שמתקיימת כבר 100 שנים. אם כן, ללא ספק, זה השורש של הטרור. דת, אמונה, הם מאמינים שלפי האסלאם אין מקום לישראל בישראל, צריך לגרש אותם, לסלק אותם, ולזה הם נלחמים בכל מיני דרכים. אם כן, נראה טבלה מעניינת שמאשרת את הדברים בצורה מפליאה ביותר. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? דבר ראשון רואים פה, שחור, אין פתרון. למה אין פתרון? לטרור, רואים באדום. הגבלה מאוד משמעותית. פעם אחת בתורה אין פתרון, והגבלה לטרור. למה אין? בגלל שהשורש של הטרור, ג'יהאד, מלחמת דת, והאיסלאם, מינימלי בכל התורה כולם, אפילו רואים פה את האיסלאם, פשוט לא יומן באדום. וזאת אמונת הרב, וכמובן שזה מה שדוחף את איראן, שמופיע פה בהגבלה גם, לא יומן, איראן גם, בהגבלה בשחור מופיע, הגבלה לאין פתרון ולטרור, והיא זאת היא שמעודדת, מספקת את הנשק לחמאס ופתח, פגישה מהטובות בתורה של חמאס ופתח ביחד כמובן. ושמסתכלים עוד בטבלה, רואים גם את הסם, שזה כמובן המלאך של השטן, הסמאל, השמאל, זה כוחות כמובן נגד התורה, כפי שחזל אומרים, למה הוא נקרא הסמאל? בגלל שעושה לשמות עיני כבל בעולם, לא רוצה השגחה, לא רוצה שבת, דמוקרטיה. דמוקרטי זה גימטריה השטן, הכל מותר. לצערנו זה השינוי השמאל, אנחנו רואים פה נגד התורה, נגד הקדושה, נגד היהדות, זה מה שהם כבר אומרים עכשיו. אם כן, כשמסתכלים עוד בטבלה הזו, שלא יאמן שבתוך שטח קטן מופיעים כל המילים האלה שכולם קשורים משמעותיים, יש לנו את התקווה, משיח, הלא כל הצרות של ישראל, ישראל יעקב ממנה יבשע, אומר חתם סופר, ממנה מויות המן, היו שם מנאי, כן, הם שונו את המנאי, כפי שהגמרא אומרת, בסנהדרין צדיק זין, אם ישראל לא עושים תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן. מה זה אמן? אומר אריה הקדוש, זה אותיות של גבורה קשה ביותר, אי גבורות, וממנון, היום ישנו את המנאי, את המן של היום, כפי שהגמרא אומרת בדיוק. ומה עושים? מה הפתרון? רק פתרון אחד, תורה. שמירת התורה והמצוות, תורה היא אש. כפי שכתוב, היה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה. הם שיביאו למשיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף. והכל רק על ידי תשובה, שמירת התורה והמצוות, שמירת השבת הקדושה. רק זה ערובה לביטחון ישראל, לגאולת ישראל, ברב ימינו, אמן.